ממשיכים עם חבר הכנסת טרל מרגלית. פגשתי אותו, לקפה, וניסיתי להבין למה הוא כל כך אוהב את פוקהונטס. למה? באמת הוא אוהב אותה, היא עושה לו משהו. ואולי יותר חשוב, איך השפיע על הקריירה שלו המילה קיבינימט? You're looking for trouble? You came in the right place. You're looking for trouble? Look right in my face. Yeah, Elvis, במסיבת הסיום של התיכון. אני אגיע אלוויס. מה תרצו להזמין? אספרסו כפול, ארוך, שני שליש כוס כזה, וחלב חם בצל. אמריקנו על קרח. אתה הולך להתמודד הפריימריז הראשות המפלגה? יש סיכוי טוב מאוד. מה שחשוב זה שסוף סוף תהיה התמודדות, שנציב מועמד, ושנחדש את המנהיגות של המפלגה, כי המפלגה צריכה לעשות, איך עושים במחשב? ריפרש. תראה, אם אני מחפש מישהו שיש לו ניסיון מיניסטריאלי, זה רק בוז'י, גם קבל, גם אמיר פרץ בעצם, זה רק לא אתה ושלי. זה קצת קשה לקפוץ להיות ראש ממשלה בלי להיות שר. הגיע הזמן שאת החדשנות, את הכוח, את התעוזה, את הדברים הגדולים שעושים פה במדינת ישראל, ייכנסו גם לחזית הבמה הפוליטית, אתה לא חושב? אני מנסה לדמיין אותך ראש ממשלה מחר. שם אני מתקשה, זה האזור. כשביל קלינטון הגיע להתמודד מול בוש האבא ב-92, אנשים אמרו, רגע, איזה ניסיון, מה הוא עשה? וברגע מסוים, אדם פוסע קדימה, ואם זה הולך, זה הולך. ככה זה סטארט-אפים, הם תמיד מפתיעים. אתה חושב שזה יכול לראות גם בפוליטיקה? ברור. תראה, יש לנו את התקדים של אחד ביבי נתניהו, שמלהיות סגן שר החוץ קפץ להיות ראש ממשלה. מאז זה לא חזר. כן. על זה אתה בונה? על תקדים כזה? עזוב אותי ואת נתניהו. אוקיי. אני מחליף אותו, לא מחכה אותו. אני מסתכל בעמוד הפייסבוק שלך. כן. ואני רואה פה, ואני מצטט, מישהו יודע משהו על הבחור הזה? מי זה? מה הוא רוצה? מה הסיפור שלו? ויש כאן עוד הרבה כאלה. ונדמה לי שכשאתה שאלת, אמרת, תחזיר לנו את המדינה קיבינימט, הרבה אנשים אמרו, מי זה הראל מרגלית קיבינימט? אני בניתי את חממת הסייבר בבאר שבע. אנחנו עושים דברים ענקים בירושלים. עשינו את הדברים בדרום. מעניין שהרבה מהתקשורת לא התעניינה בזה. אבל ברגע שאנחנו יצאנו נגד הימין הקיצוני ואמרנו, חלס, קיבינימט, תהיו בשקט ותפסיקו להתבהם ולהיות גזענים פה על כל החברה הישראלית, אז פתאום זה זכה לאיש תשומת לב. תחזירו לנו את המדינה, קיבינימט! תשמע, קיבינימט. בוא נדבר על זה רגע. יש לך פה פרדוקס בלב הסיפור, כי אתה בעצם בא ואומר, אני בעד מתינות קיבינימט, אני נגד התבעמות קיבינימט. זה לא עובד ביחד, אתה לא יכול להיות גם אלים וגם נגד אלימות. גם מקלל וגם נגד התבעמות, זה או-או. כוח זה לא אלימות. חלס, ברגע שאתה רואה אלימות, שים אותה במקום גם בכוח. כוח לפעמים הוא מילולי, ולפעמים צריך להשתמש בכוח נגד אלימות שמתפרצת כלפיך. אז השפויים צריכים להתעורר, ולפעמים צריכים לדבר בכל רם. תגיד, מה יש לך מפה קאונטס? יש לי 3 בנות. מדהימות. 26, 24, 21. פוקאונטס, מה שאהבתי אצלה. האבא שלה היה צ'יף, אבל ברגע קריטי בסרט, היא אמרה לו ככה, שמה אותו במקום, ואז הוא אמר, ביתי דיברה בתבונה שמעבר לשנותיה. זה הבנות שלי. שמות את אבא שלהם במקום, הוא צריך להקשיב. תחזירו לנו את המדינה, קיבינימט!